מה ההבדל בין אמונה לשמה לבין אמונה שלא לשמה? נדגים את זה בחירה אלמנטרית, פרימיטיבית ביותר. הנה לפנינו כביש רחב, רב מסלולים, והכביש הזה נוסעות שתי מכוניות באותו כיוון, זו בצד זו. ושני הנהגים מעוניינים להגיע למקום מסוים במהירות האפשרית, זה חשוב להם מאוד מאוד. מגיעים לאור אדום ושניהם נעצרים. הנהג אחד עצר, נשורה כשוטרת תנועה. ולכן הוא יודע, אם הוא יעבור באור האדום, אז יקבל את אותו הפתק שדומני היום עולה 300 שקל או משהו מעין זה. השני לא ראה שום שוטרת תנועה, אבל הוא עצר בלי שהוא מודע לכך שיש חוק, אם יקרה זה תקנות משטרת התנועה, והוא אזרח שומר חוק. אחד שומר את החוק משום שאיש נראית החוק תזיק לו, שני שומר את החוק משהוא מכיר בתקיפותו של החוק. כן, זה חל על כל הכרעה האנושית, וכמובן מעל כולם להכרעה האמונית. כן, זה מה שנקרא אמונה לשמה. הוא מאמין מישהו רואה באמונה, המתגלמת בזה שהוא מקבל יותר המצוות, הוא רואה בזה ערך לחיים, ובעד זה הוא מוכן לשלם. זה ההבדל שבין ערך ובין סיפוק של צורך. לפעמים אדם עושה משהו, מפני שהדבר הזה מספק לו מה שדרוש לו, זאת אומרת הוא מקבל מזה משהו. ערך הוא דבר שלמענו האדם מוכן לתת. ואותו הדבר קיים בתחום ההכרעה המוסרית, לשמה ושלא לשמה? זה ברור. כאן כמובן מיד ליודע הדבר, להזכיר את השם קאנט, שאפילו רואה כל מעשה שאנחנו רואים במעשה טוב, וגם קאנט יאמר שזה מעשה טוב, הוא איננו מכיר בו כמעשה מוסרי, אלא אם כן האדם עשה אותו מהכרת חובתו לעשות את המעשה הזה, ולא בגלל זה שהגידי המעשה הזה הוא רצה להשיג משהו. ונניח אפילו לא נתכוון להשיג לעצמו, אלא הוא נתכוון לעשות טובה לאדם אחר. יש לו הרצון לעשות טובה לאדם אחר. הוא עשה לו טובה. אז ברור שזה לא פסול. אבל כאן תאמר, זה לא מעשה מוסרי. ויש להבין שכאן בזה לא פסל את הדבר הזה, אלא הוא שלל ממנו את הערך המוסרי.